ותודה שחזרתם לעוד סרטון בערוץ המתוק שלי. היום אני כאן עם החברה המהממת שלי, שבטוח התגעגעתם אליה. ליאני! אז יאללה, תספרי להם מה אנחנו הולכות להכין היום. מה אנחנו הולכות להכין היום? אני משחקת אותה כאילו, היא לא יודעת מה אנחנו הולכות להכין. אני באמת לא יודעת, היא קראה לי משחק או לקפה, לעוגה, לדברים טעימים, ובסוף יוציאה מצלמה. אז היום אנחנו הולכות להכין ככה, הצופים מבקשים הרבה בזמן האחרון מתכונים מבייק אוף. אז חשבתי וחשבתי, לחג שבועות, טנס, סלסלה. סלסלה מחמים! בול! והאוסקר הולך. מה האוסקר עכשיו? נורא מחמיאה לעצמה היום. כולה קיבלתי הצטיינות, לא, תרגי. סלסלת לחמים שעשויה כולה מלחם. אז זה יראה לכם קצת מסובך, אבל אני מאתגרת אתכם להכין את הסלסלה הזאת ולשלוח לי את התמונה לאינסטגרם. התמונה הכי הכי יפה תעלה לפיד שלי. אני גם יכולה לשלוח? את גם יכולה לשלוח. וגם אם תעשו את זה עם אמא, חברה, חבר, אח, אחות, שירן, ליאן, זה יהיה ממש ממש פשוט. אז בואי נתחיל בסרטון. אנחנו מתחילים! וואו! בקערת המיקסר נשים קילו קמח, כף שמרים יבשים, חצי כוס סוכר ונערבל. נוסיף בהדרגה 350 מיל מים ו3 ביצים. ברגע שהבצק מתחיל להתאחד, נוסיף 2 כפיות מלח ו80 גרם חמאה רכה מאוד. נלוש במשך 8 דקות. ניתן לבצק לנוח כשעה עד להכפלת הנפח. איזה בצק מושלם! נרדד לאובי של סנטימטר אחד. רציניות, ליאן, רציניות. ניקח עוד זמן. די! היא מציקה לי! אז השלב הבא אנחנו משתמשות בסיר ג'חנון. או בקערת נירוסטה, תבנית, כל דבר שאפשר להכניס לתנור. אפשר להשתמש באמת בכל דבר. רק מה שחשוב זה לחסות בנייר כסף, שאחרי זה יהיה לנו קל לחלץ את הסלסלה החוצה. נעטוף את ציר הג'חנון בבצק ונסיר את השאריות. נחתוך פסים לאורך. אנחנו השתמשנו בגלגלת פיצה, זה ממש נוח. רידדנו עוד בצק וחתכנו פסים ארוכים. נבריש במים ונתחיל להשחיל את הפסים בצורת שתי וערב. אחד מלמטה ואחד מלמעלה. נחתוך שאריות. בינתיים ליאן פה מכינה לנו צמה. בשביל מה? בשביל לסגור כאן את העניינים של כל האזורים הפחות יפים של הסלסלה. וואי, איזה יפה היא! את ממש יכולה להיות צמאית. אני מרגישה שאני מטיילת באילת. נבריש בחלמון ביצה ונדביק את הצמות. נבריש את כל הסלסלה בחלמון, ניתן לה לטפוח מעט ונכניס לתנור שחומה מראש ל-180 מעלות כ-40 דקות. לאחר שהסלסלה מעט התקררה, נסיר את ציר הג'חנון ואת נייר הכסף ונכניס שוב לתנור ל-10 דקות נוספות. קישטנו את הסלסלה בתחרה מהממת והכנסנו לחמניות קטנות שהכנו משאריות הבצק. וטאדאם! וואו! אז ליאן השאירה אותי לבד עם זה. לייקים אהבתם את הסרטון, תירשמו לערוץ אם אתם עדיין לא רשומים, ותרשמו לי בתגובות מה הכינוח האהוב עליכם בשבועות. ונעבור למבחן הטעימה. ימי.